תודה רבה. ערב טוב לכם. איזה כיף, מופע ככה אינטימי, רגוע. הגענו מאילת עכשיו, מהופעה אתמול, שלא הייתה אינטימית ולא הייתה רגועה, אבל הייתה כיפית. וכיף לפגוש אתכם, שלום לכם. אנחנו מאוד אוהבים להיות בדרכים ולהופיע כמה שיותר. אנחנו בעיקר אוהבים להיות ביחד. אנחנו ביחד כבר חי שנים, 18 שנים שאנחנו ביחד, הצוות הזה. זה המשפחה שלי, והמשפחה, כל אחד פה זה המשפחה שלו. פשוט ככה, והחברים הכי טובים אחד של השני. יודעים הכל אחד על השני. ונהנים בעיקר ממה שאנחנו עושים, איזו זכות ענקית. יוני אמבר פה על הגיטרה. אלון נדאי על הקלידים ובשירה, גם יוני בשירה. אלה ניסים על התופים ובקרוב על השירה. עופר אשד על הבאס ועל השירה, נעמה לוי בשירה ועל הטמבורים. ואיש איתנו פה על הבמה, עוד מעט הוא גם ישיר וגם גרג עושה גרולינג. זה לא הערב להראות מה זה גרולינג. גרג הוא בכלל, הוא עובד איתנו כבר שנים, הוא בכלל הבסיסט של היהודים. אז והוא עושה גרולינג. גרולינג זה שירה כזאת של שלא יודע אני יכול להגיד. ונימי על הסאונד, נמרוד על הסאונד, ודייוויד על התאורה, ויניק ואשר הנהג. אשר הכי ותיק בצוות. אשר מסיע אותנו, אותי עוד מימי שוטי הנבואה. אני לא אגיד כמה שנים אחורנית, זה 3 עשורים עוד מעט נראה לי אחורנית. מאז אשר איתנו, כן. יופי. מה שלומכם? אני שמח לראות אתכם שמחים קודם כל. אני שמח לראות אנשים בוחרים בשמחה. היה לנו מפגש מאחורי הקלעים עם אם שכולה כל כך מרגשת, והיא אומרת, אני שמחה. ופשוט אני מעריץ את האנשים שבוחרים בחיים לצד הכאב הנורא מכל שהם חוו. קטונו. פתאום מרגיש שאני מתעסק בשטויות. בצרות שלי הן פשוט שטויות. ומחזק את כל מי שצריך חיזוק וחיבוק ובהערכה עמוקה לזה שאתם בוחרים בחיים. כל כך לא מובן מאליו. הכי לא מובן מאליו. אם תלכי לי בשנייה עולמי יקרוס, ואם אלך לך תצטערי על הזמנים בהם היינו יחד ושתקנו. הימים עוברים והשנים רצות, ואיפה את ואני באמת? ילדים הולכים, אמהות הולכות, אז תגידי אף לא חשוב באמת. אז כמה נתעסק עוד בכאב, וכמה נתעכב עוד על השעון, ואיפה לא היינו מי שאנחנו באמת. הימים עוברים והשנים רצות, ואיפה את ואני באמת?
תגידי מה פה חשוב באמת, תגידי מה, תגידי וואו.